אנחנו מקבלים אתכם כי אתם גם מבינים את גודל הפשע. חטפוהו וחרקוהו חיה. חטפו אותו ושרפו אותו בחיים. לא אחד בעולם יקבל מתל הזה הג'ריב. אין אף אחד בעולם שיקבל פשע כזה. לו לם תחדרו אלה הונה לקולנה אנ האישראיליין מע הג'ריבה. שוקרא לכם על חדורכם לתקולו נחנו דת ג'ראים الاحتلال. אז אנחנו שמחים שאתם כאן, כי אם לא הייתם כאן זה היה אומר שאתם מקבלים את הפשע הזה, ואנחנו מודים לכם שאתם כאן. ושוקרא לל الذي נשר בג'ריזה القدس. ותודה למי שפרסם בירושלים לוולד השהיד, ברכת ניחומים ולעילת השהיד ולשעב פלסטין והוא ישעור בלחג'ל ולער. תודה למי שפרסם הודעת ניחומים בעיתון אל-קודס שמביעה את הבושה כלפי המעשה. רחם אללה, רחמה אללה ואסכנהו פסיח ג'נאתה. אללה ירחם עליו וישכינו ברווחה בגן העדן שלו. מי ששורף מסגד בסוף גם ישרוף בן אדם. פניהיה רח יחריק אינסן. ואנחנו דור שני של ניצולים. ואנחנו הג'יל הת'אני ללג'ינה נג'ו. שהצירוף להרוג ולשרוף מעבירים בנו צמרמורת. ואלי נקטלו פי אל-מחרק הנזיה ונקשעיר למן נסמע די וחד חורקה וקוטילה. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. נחזינו מה אהל אבו חדיר וג'ינה לא לי נוסעד אל-וד און ולכן נאו נקולו לכם איחנה מעכם.